מה קורה יוטיוב? אז היום אנחנו נעשה קצת כתפיים. אתמול בסוף עשיתי אירובי, היה לי באמצע היום כזה איזה, לא יודע, נפילת אנרגיה, לא היה לי ממש כוח, והתחלתי לחשוב מחשבות לא הכי טובות. אתם מכירים את זה שכאילו אתם רוצים לעשות דברים, ואז פתאום הצד החלש שבכם מתחיל כאילו להיכנס ולהדהד לכם, ו אתה לא מספיק טוב בזה, ואתה ככה, ותראה, ובבבי, ובבבא. ואז פשוט הייתי חייב לצאת מה-state of mind הזה. אז מה שעשיתי, פשוט יצאתי, עמדתי, אני אתחיל עם הליכה. ההליכה הפכה לריצה, הריצה הפכה לעלייה של מדרגות. אמרתי, אני אעשה 5 סיבובים, בסוף ה5 סיבובים הפכו ל10 סיבובים. בפועל זה היה אמור להיות רק הליכה. ואז מההליכה זה עבר להיות, אמרתי, אני אעשה 5 סיבובים של המדרגות, וה5 הפכו ל10. בקיצור, מה מורל הסיפור? זה לא להישאר לתוך המחשבות שלנו. לכולנו יש ימים שקצת יותר בא לנו, פחות בא לנו. לא היה לי זין לצאת החוצה, לעשות הליכה. נכנס לי לאיזה מוד עצלן. אבל ברגע שאתה קצת משחק עם המוח שלך, אומר לו, טוב, נעשה הליכה. אתה מתחיל לקבל אדרנלין, ההליכה הופכת לריצה, הריצה הופכת למדרגות, ואתם מבינים לאן זה הולך. אז תנו בראש, יאללה, סיבוב אחרון, עשירי. בקיצור, זה הכניס אותי לסטייט אוף מיינד בהרבה יותר טוב, הרגשתי בהרבה יותר טוב אחר כך, ואחר כך המשכתי לעשות את העניינים שלי. בקיצור, היום נעשה קצת כתפיים. בדרך כלל כתפיים, אני אוהב להתחיל דווקא עם הרחקות כתפיים, כי הרחקות כתפיים עובד על הכתף האמצעי, וכתף האמצעי אצלי ספציפית הוא קצת יותר חלש, ואני רוצה לתת יותר דגש עליו, אז אני מתחיל עם זה, ואז אני עובר קצת ללחיצות, קצת לפעמים מדי פעם אני מוסיף כתף קדמית וכתף אחורית גם. אז נעבור על כמה תרגילים, אני אתן לכם איזה כמה דגשים תוך כדי. בואו נתחיל. אז קצת הרחקות כתפיים, אפשר לעשות את זה בעמידה, אפשר לעשות את זה בישיבה. ישיבה עוזרת לי יותר להתמקד בראש, בכתף האמצעי, אז יש אנשים שאוהבים להרחיק את זה ככה, ככה. יש הרבה וריאציות לזה. אז אני שם לב שאם אני קצת מביא את הידיים קדימה בצורה כזאת, בזווית של 30 מעלות ולא ב-90 מעלות לגב, אז זה עוזר לי קצת להשתמש יותר בסיבים של הכתף האמצעית. אגב, זה לא תרגיל שאמורים לעבוד בו גם עם יותר מדי משקל, כי אז אתה בעצם מתחיל לעבוד עם מומנטום ולא באמת משתמש בשריר המרכזי. אז אני גם אוהב ללחוץ איזה שנייה שתיים למעלה. אז בהתחלה סטים ראשונים אני אעשה יותר חזרות, זה 20-30 חזרות קצת, להזרים דם לשריר. עוד איזה טיפ שיכול לעזור לכם זה כשאתם מגיעים למטה ללחוץ דווקא את כפות הידיים לכיוון החזה, כאילו אתם מנסים ללחוץ את החזה, זה יעזור לכם להגיע למתיחה מלאה של הכתף. כשאתם מרחיקים אז ממש לנסות כאילו להביא את הידיים כזה קדימה. אז כל הדברים הקטנים האלה יכולים לעזור לנו באמת לבנות קשר מוח שריר, במיוחד לאלו ממכם שהם קצת יותר בתחילת הדרך. איך מוחמד עלי אמר? I don't count my reps, I make every rep count. אז זה באמת נכון, יש סטים מסוימים שאתה פשוט לא סופר את החזרות, אתה פשוט עושה אותם עד שזה מתחיל לכאוב ולכאוב ולכאוב. נעלה קצת במשקל, זה היה 4 קילו. חמש. אגב, סטים אחרונים פה בתרגיל הזה, אני אוהב לעשות או רסט פאוס, שזה עצירות של 15-20 שניות, ולעשות מיני סטים של 5 חזרות כל פעם למי שלא מכיר, או דרופ סט. אז שתי הטכניקות האלה זה בעצם לעייף את השריר לגמרי. אז בדרך כלל מומלץ לעשות את זה בסט האחרון בלבד,
לא מההתחלה. טוב, יאללה. סט של 20 חזרות. עכשיו נעבוד קצת יותר כבד, נוריד את הטווח לאזור ה-10-12 חזרות, נעשה עם איזה 8 קילו. אני מתחיל להרגיש את השריפה כמו שצריך בכתפיים. בזמן האחרון התחלתי לעשות כתפיים פעמיים בשבוע, לתת להם את היום משלהם, כדי באמת להוסיף קצת עובי בכתף, שהם יצאו קצת יותר החוצה. כי מה שראיתי לאורך השנים זה כאילו יש לי חזה בנוי, אבל הכתף האמצעית שלי יחסית הייתה שטוחה. אני רוצה קצת להוציא את ה... שזה יהיה מראה יותר כזה כדורי, וגם את הטראפס כזה קצת. אז קצת התחלתי לעבוד גם על אלה. אז כאילו, פשוט כל דבר זה לוקח זמן. אין דבר מושלם, ו... אתה אף פעם לא מגיע לנחלה מבחינת הגוף שלך, תמיד יש מה לשפר, תמיד אתה תמצא איזשהו שריר שהוא קצת יותר חלש מאחר, אבל פשוט לבוא במנטליות של אני מתאמן וזה חלק מהחיים שלי, וזה משהו שאני לא אפסיק לעשות כל עוד אני חי, ואני תמיד יכול לשפר ולהיות טוב יותר. זה לא ממקום של השלמה ואני מושלם, אלא כל הזמן אני ברדיפה אחרי גרסה טובה יותר של עצמי. כמו שזה פיזי, ככה זה גם מנטלי. אז נכון, יש תקופות, up וdown, לא תמיד בזין שלך, בין אם זה להתאמן, לאכול בריא, אבל להלקות בעצמך ולהגיד לעצמך כמה אתה לא בסדר, לא יעשה את זה יותר טוב, נכון? אז פשוט להמשיך להתקדם קדימה, לא להסתכל יותר מדי אחורה על העבר, מה היה וזה. יאללה, עוד סט. נעשה עוד אחד וניתן איזה רסט פאוס, ככה זה ייתן לי חימום טוב, ואז נעבור קצת ללחיצות כתפיים. אני חייב לקנות לי MP3. פעם שהייתי בארצות הברית הייתי משתמש ב-MP3 הקטן הזה, ש... סנדיסק נראה לי קוראים לזה, ושם את זה פה, הייתי מחבר את זה גם לאוזניה עם החוט. בתקופה שהיו חוטים, היום כולם עם האיירפודס. אני ספציפית לא יכול לשים איירפודס, כי בתקופה שעשיתי אומנויות לחימה, ג'ו ג'יצו, אז חשבתי שזה אין, שיש לך אוזני כרוב. אז פעם אחת התנפחה לי האוזן, וניקסתי את זה מאוחר מדי, ואז היא התקשה, וזה בדיוק התקשה באזור של האוזן שאתה שם את האיירפודס. אז מאז, אם אני מנסה לשים אוזניות קטנות, זה פשוט כל הזמן נופל לי החוצה, אם אני מתאמן, רץ. אז זה למה עברתי ל-JBL כזה. וזהו, כן, בסה. אבל מה לעשות? טוב, בואו ניכנס לזה. נתן עוד סט אחד. אז הסט הזה אני אשאר עם 8 קילו, אני אעשה 15 חזרות, אולי אפילו יותר, עד שאני מגיע לקשר, ואז אני עושה רסט פאוס. רסט פאוס אני בעצם נח באזור ה-15 שניות, ואז ממשיך עוד 5 חזרות עם אותו משקל, ואז שוב פעם נח 15 חזרות,
עושה 5 חזרות. סך הכל 4 מיני סטים של 5 חזרות כל פעם, אחרי שהגעתי לכשל בסט האחרון של ה-15 חזרות. זה בעצם rest pause. rest pause. כאילו, הגיוני. אוקיי. טוב. טוב, זה ה-20 בסוף. אז מה שאני אוהב לעשות בין הסטים, אני לוחץ את כפות הידיים שלי ככה, בצורה כזאת, כדי באמת למתוח את הכתפיים, להשאיר מתח מתמשך בין רסט פאוס לרסט פאוס, ואז להמשיך. רס פאוס שני, עוד 2. ועוד אחד. שריפה רצינית. פטמות בחוץ. אבל כמו שאתם רואים, זה יוצר אחלה של פאמפ בכתף, במיוחד האמצעי. ומכאן אנחנו ממשיכים ללחיצות. אז נתחיל קצת לחיצות. לחיצות כתפיים בדרך כלל עובד על הכתף קדמי ואמצעי כזה. ואז נעשה קצת גם לכתף האחורית. ברגע שאתה ממקד עבודה על כל השרירים של הכתף, אז זה יוצר לך את ה-3D dimension הזה, כי הכתף האחורית מוסיף קצת עובי מהצד האמצעי כשאנחנו עומדים מקדימה. זה יוצר גם, עוזר ללוק ה-V הזה. אז אל תזניחו את הכתפיים שלכם, תזכרו שיש להם 3 ראשים, קדמי, אמצעי ואחורי. יש לי גם מדריך שלם שהעליתי לפני איזה חצי שנה, לא, לפני שנה או פלוס. אז אפשר לרשום המדריך המלא לבניית שרירי הכתפיים, מגובה מדעית, ואתם תראו את זה שם. טוב, אני אמשיך, עוד מעט אני אמשיך לצלם. קצת לחיצות, קצת קדימה, יש לנו את הקו המצלמה. Yeah.
בין לבין שולף קצת כתף קדמי. אז כשנעשה את זה, אני רוצה כמה שיותר לחשוב על ללחוץ את כף היד לכיוון התקרה, כדי באמת לכווץ כמה שיותר את הכתף הקדמית שלי. פחות מומנטום עם הגב. זה שאתם יושבים זה גם עוזר קצת יותר ליציבה, להתמקד יותר בכתף. גם אפשר להשתמש בישיבה כקונטרה, כי אני לוחץ את הרצפה כמה שיותר למטה, אז זה עוזר לי בקיבוץ. אז תמיד תזכרו, אתה רוצה כמה שיותר להשתמש בגוף שלך לטובתך, ואיך אתה יכול, בין אם זה להשתמש בספסל, בגרביטציה, בכוח, בגוף שלי, כדי כמה שיותר לייצר קיבוץ ומתיחה לשריר המרכזי, ולעבוד עם השריר העיקרי. אז כאן זה הכתף הקדמית, אני רוצה כמה שיותר לדחוף את כף היד שלי רחוק ממני ולמעלה, כדי באמת להרגיש את כל זה מתכווץ. אז יש שעושים את זה יד יד, ככה אני בעצם יכול להתמקד בכל צד בנפרד. אפשר לעשות איזה שתיים. כמו שאמרתי, זה לא מדע מדויק, אתה מנסה פעם ככה, פעם ככה, ולאט לאט אתה בונה את הפאזל ומבין מה עוזר לך להרגיש את השרירים הכי טוב, איזה תרגילים יותר טובים לגוף שלך, פחות טובים, וזה הכל. הרם, על זה אני מדבר, אני רוצה ליצור את זה בכתף. אז אם אני אצליח לבנות כתף שנראית ככה, בלי שאני צריך ללחוץ ולהיות בפאמפ, זה יהיה מאוד יפה. אבל אני אתן סט אחד, אולי אפילו דרופ סט מ-20 ל-15 ל-10 ל-6. Let's fucking go. מתחיל להיות חם. טוב. במשקל הקל, אז עבודה איטית אפילו עוד יותר מקשה. אה,
לא שכחתי את הכתף קדמית, לא לדאוג. איזה שריפה בכתפיים. שימו לב שאני לוחץ עכשיו את המשקול לספסל כדי ליצור עוד יותר לחץ ומתח. אז לפעמים תוך כדי הסט אני אוהב לשלב את זה. עשר לי ליצור קיבוץ טוב יותר וטווח תנועה מלא. רגיל הבא נעשה ג'יינט סט, בעברית אפשר לקרוא לזה סט מרובע. אז ארבעה תרגילים אחד אחרי השני. נתחיל קצת עם חתירה, אבל אני רוצה כמה שיותר להשתמש בכתף האחורית, אז אני מנסה כמה שיותר להביא את המרפקים בזווית של 45 מעלות מהגב ולכווץ כמה שיותר עם הכתף האחורית. נעשה איזה 10 חזרות, אחר כך נעשה הרחקה אופקית בעמידה, אחר כך יש לנו הרמת פלטה למעלה עד האמצע, זה עובד קצת על האזור של הטרפזים, אבל בין האמצע ללמטה, ואז נקנח עם שרקס, שזה הרמת שכמות בשיפוע קצת, כדי לעבוד קצת יותר על כל האזור המרכזי של הטרפזים. טוב, נתחיל עם זה. גב ישר. המטרה שלי כמה שיותר לדחוף מהכתפיים שלי ולא מהגב, כדי להרגיש את הכתף האחורית מתכווצת. ואז ישר אני לוקח את הכבלים מפה, כמובן נוריד משקל. מוריד את זה למטה יותר. הגוף שלי ישר, לא זז. מוריד אותו לאט עד האמצע, שזה מקביל לעיניים שלי, וחוזר למעלה. פה אני לא עובד עם משקל כבד מדי, אז 20 קילו, בין 15-20 חזרות, כדי אני נשען קצת קדימה. כבר נגמרתי.
בשביל לא להרגיש לחץ על הגב תחתון, אז תשתדלו לשמור כמה שיותר על העמוד שדרה שלכם, ישר ללחוץ עם הבטן, כאילו מישהו מכניס לכם אגרוף, אז זה יעזור לכם לבלום, ולא יהיה לכם פה לחץ, אז נטו תרגישו את זה, כל האזור הזה. טוב. זה בגדול אמור להספיק לכתפיי, למרות שלפעמים אני עושה יותר מדי תרגילים, לפעמים אני במות שפשוט בא לי להרוס את המכון, אבל קצת הרחקות, קצת לחיצות, הרחקה אופקית, 3-4 תרגילים, אם אתה אפקטיבי ויודע לעבוד נכון עם הגוף שלך, זה אמור להספיק. זה לא עניין של, ומה שנקרא באנגלית, quality over quantity, אז איכות על גבי כמות. כמו שעשיתי ריצה, אז ראיתי קצת סרטונים שלי מבעבר, אתה כזה אומר לעצמך פאק, הזמן עובר מהר. סרטון לפני 8 שנים, אשכרה כמעט לפני עשור שהתחלתי, ומבחינתי היוטיוב זה עוזר לי לתעד את המסע שלי, וזה גם עוזר לי לתזכר את עצמי, כי לפעמים שאני נכנס ללמוד לא הכי טוב עם עצמי, אז אם אני פתאום רואה סרטון שלי לפני 5-6 שנים, אז זה עוזר לי לראות את האני האמיתי שלי. לפעמים אנחנו יותר מדי, יש לנו דברים שקורים בחיים שאתה נותן לאזור הזה, האזור הווינר הזה שבך, להיכנס יותר ויותר פנימה, במקום להוציא אותו יותר ויותר החוצה לעולם. אז התזכורות האלה עוזרות לי באמת לראות מי אני ומה אני יכול להיות. אז לאט לאט, יום אחרי יום, סרטון אחרי סרטון, אני מאמין שאני אשתפר, ולאט לאט אני אוציא את הקול הזה ממני החוצה יותר לעולם. אז זה יספיק לסרטון, לבלוק של היום. אנחנו נתראה בסרטון הבא. עד אז אל תפסיקו לחייך.